מה קורה? אני הולכת היום לעשות לראות סרטון. Check out my guns! Time for trouble! Sorry, noob! מישהו. Storm! Watch out! Here I come! יש כאן את הסימן. This is too easy! מה זה? מישהו יודע איזה ברוסטרקית עם זה? כי זה לא נראה הגיוני. כן, אבל איפה הסרטון שלך? אחי, מה זה? למה הסתיים? מישהו יודע אבל איך... מה זה? טוב, אני הולך מה זה אני הולך הברוסטרקית עם לבית זה? שלי ואני עוד מעט חוזר. כי אגיד את זה, איך קוראים לו? אוקיי, ביי. עוד מעט אני בא, טוב? אחי, מה זה? כן. אחי, מה זה? איך עשית את זה? מה זה? איך עשית את זה? מה? מה? אבל אימא'לה. מה זה? מה? לא הגיוני כבר. אז... מה זה? זה כבר לא הגיוני. מה? איזה בול זה? בול הרגלנול? פייפר? מה? אוקיי, זה התחיל. לא, זה לא מוזר, תמתיק את זה. אוקיי, עכשיו זה מאוד מוזר. עכשיו זה מדי מוזר. עכשיו זה יותר מדי מוזר. עכשיו זה מתחיל להיות טיפה יותר מוזר. עכשיו זה מתחיל להיות עוד טיפה יותר מוזר. מה זה? די. איך? מה קורה כאן? מה זה? לא, אני התעלפתי. שימו, לנג'רדרי. מה? אוקיי, די. זה הגיוני. די. איפה דברים מעניינים? ואלה דברים שלא יכולים לקרות. סוכלו, יש לו רובוט קטן? הבנתי. אתם רואים מה דיברתי על פם הזאתי? מה קורה כאן? סוכלו, אומייגאד, אני... אוי, לא לקחתי את מי שנכון.
לא. הוא יורק כמו ברי.